סיימת תיכון, עבדת בשירות לקוחות, טסת לחול, חודשיים בקטנה, חזרת, התקדמת, ועכשיו אתה מנהל מחלקה. רגע, ומה עם תואר של אוניברסיטה? לעצור הכל? ממש לא. עכשיו באוניברסיטה הפתוחה. לימודים לתואר באוניברסיטה המשתלבים במסלול ובקצב החיים שלך. האוניברסיטה הפתוחה בקרמיאל. הרבה מעבר לתואר. כוכבית 3500. בזכיין פרטי. אחד מהם, ארז בן סימון, טען, ההחלטה פוגעת בנערים. זה לא בגלל טיב העבודה שלי, אלא בגלל החלטה קרת לב של משרד הרווחה. לא יכול להיות שעתיד הנערים האלה יהיה בהשפעה של אנשי עסקים שהמטרה שלהם זה רווח כלכלי. וממשרד הרווחה נמסר לכתבנו ניר שווד, מבדיקה חיצונית או לכ...